מחקרים מדגישים את חשיבות הסביבה החברתית, הפעילות האינטלקטואלית והחוויה הרגשית החיובית בגיל השלישי למניעה וטיפול בירידה קוגנטיבית. טיפול תואם, מעקב רציף ומרכוז סדר העדיפויות של המטופל ומשפחתו צריכים להימצא זה לצד זה במוקד ההערכה והטיפול. על כך תספר לנו תמר ילון, מרצה בבית הספר לסיעוד, מנחה קלינית ואחות גריאטרית. שלום לכולם, היה עיכוב רגע עד שהיה ניתן להסיר אה, אה, את המיעוט. אה, אני נמצאת כאן בעצם משני הצדדים, כבת משפחה במשפחה שבה לאורך דורות מטפלים בקשישים בבית, אני בעצם מדברת אל המטפלים מביניכם, וכמטפלת אני מדברת אל בני המשפחה ואל המטפלים מביניכם, כשבעצם אה, ההימצאות הזאת בשני כובעים מאפשרת לי מדי פעם להחליף כובע ולהסתכל אה, קצת אחרת גם על התהליך הטיפולי וגם על הצרכנים בעצם של השירותים שלנו. אני רוצה להתחיל מהאמירה שהמטופל עם דמנציה או עם מיילד קוגניטיב אימפרמנט הוא למעשה הרבה מעבר להבחנה שלו. חיים שלמים שהיו שם לפני ההבחנה ויהיו שם אחרי ההבחנה ובהסתכלות שלי כמטפלת, אה, כאיש מקצוע, אני צריכה כל הזמן לזכור את זה וכולנו צריכים לזכור את זה שאנחנו לא מטפלים בהבחנה, אנחנו מטפלים בבן אדם שהבחנה נוספה לקורות החיים שלו אבל היא לא מבטלת את מה שהיה שם לפני והיא גם לא מבטלת את מה שהוא היה רוצה שיהיה אחר כך. אז קודם כל כדי, במרכיבים של סביב ההבחנה ומה אנחנו עושים איתם, חייבים לדבר על הזדקנות מוצלחת, uh, Successful Aging, שבעבר התמקדה בהגדרה על הציר בין בריאות למחלה, כשהזדקנות מוצלחת מת מתמקדת יותר בחיים בריאים בגיל השלישי, והזדקנות פחות מוצלחת מתמקדת יותר בחיים שהם uh, פחות בריאים, עם מחלות רקע. היום המעבר הוא יותר להגדרה מבוססת רווחה אישית, well-being, כשהיא כוללת גם רווחה חברתית, גם רווחה פסיכולוגית חברתית של האדם והקשריו החברתיים, פסיכולוגית האדם כלפי עצמו, גם בריאות פיזית, גם נושא של רוחניות וגם נושא של סביבה וביטחון כלכלי. אבל אם אנחנו באמת רוצים לטפל בבן אדם כבן אדם, אז נקודת המבט שאנחנו חייבים לכלול בתוכנית הטיפול שלנו, היא נקודת המבט של האנשים עצמם. ופה אני אציג לכם ממצאים של שתי סקירות, אחת סקירה שיטתית והשנייה סקירה ממוקדת, שבעצם שאלו אה, מאות רבות של אנשים בגיל השלישי, מה חשוב להם ומה בעיניהם הוא הזדקנות מוצלחת. והתשובות שלהם מוצגות פה לפי סדר, זאת אומרת, הראשונה היא מה שענו רוב האנשים, אה, לפי סדר יורד. רוב האנשים, היה הכי חשוב להם שלושה דברים. כשבראש עומדים יחסים חברתיים, אם היינו חושבים שבריאות בגיל השלישי היא הדאגה הכי גדולה, מסתבר שלא בדיוק. הדבר השני שהיה חשוב להם זה חשיבה חיובית וגישה אופטימית, הם ראו את זה כפרמטר מאוד מאוד חשוב להזדקנות מוצלחת, הדבר השלישי אכן היה בריאות, ובהמשך היו להם עוד כל מיני פרמטרים של ביטחון כלכלי ומעורבות בחיים מסביבם, רוחניות, גם נושא של סביבה מדיניות חברתית, נושא של אוטונומיה ועצמאות אישית, ובמקום די מפתיע ב... סדר שלו נמצאת בריאות קוגניטיבית, הרושם שלנו הוא תמיד שאנשים מאוד חרדים מזה, אז מסתבר שבהזדקנות מוצלחת בריאות קוגניטיבית לפי הגדרתם לא נמצאת במקום הכי גבוה, אם כי היא כן מופיעה, ויש גם פעילות פיזית ובהחלט אנשים רבים ציינו גם את הנושא של מוות טוב כפרמטר בהזדקנות מוצלחת, ואנחנו נתייחס לזה מעט בהמשך. אז לפי הסדר שאותם מרואיינים קבעו, שבעצם מבחינתי הם מייצגים של קהל המטופלים שלנו והאנשים שאנחנו כבני משפחה מטפלים בהם בבית, אז הדבר הכי חשוב להם היה יחסים חברתיים, ואכן כמו שפרופסור ורטמן ציין, קשרים חברתיים הם דבר הכרחי לבריאות המוח בכל גיל, היעדר של קשרים חברתיים הוא מנבא שלילי להרבה מאוד בעיות שקשורות לגורמים משפיעי מוח ופה יש לנו הרבה מה לעשות כמטפלים וכבני משפחה, גם בנושא של מניעה של ירידה קוגניטיבית וגם בנושא של שיקום אחרי ירידה קוגניטיבית. ובעצם הדברים שיש לנו לעשות במניעה ושיקום הם זהים, קודם כל הנושא של קשרים עם בני משפחה, קשרים רב דוריים, זה יכול להיות uh, קשרים עם הילדים שהם כבר מבוגרים, יכול להיות קשרים עם הנכדים, יכול להיות קשרים קולטרליים עם אחיינים, עם בני דודים, עם אנשים באותו גיל רק לא בהכרח באותו מקום בחיים. Uh, הדבר השני שרלוונטי פה בקשרים זה קשרים עם חברים חברת השווים, אנשים שהם פחות או יותר בגיל שלך, עם אתגרים כמו שלך, עם התמודדויות דומות. Uh, הנושא השלישי שרלוונטי פה בקשרים חברתיים זה קשרים אינסטרומנטליים עם הסביבה. אינסטרומנטלי זה אומר שהקשר עצמו הוא ללא תוכן אישי, כמו למשל הקופאית בסופר, אבל בשביל לדבר עם הקופאית בסופר צריך ללכת לסופר. זאת אומרת, אנחנו לא יכולים לזלזל בחשיבות של הקשרים האינסטרומנטליים שלנו לבריאות של המוח, וככל שעולה הגיל כך עולה החשיבות, אבל אנחנו כבני משפחה וכמטפלים שמדריכים בני משפחה צריכים להדגיש את החשיבות גם של הקשרים האלה. חשוב שאנחנו נקבע עוגנים חברתיים, זאת אומרת נקודות בזמן ובמקום, שבהם האדם יודע שהוא פוגש, שהוא פוגש נכדים, שהוא פוגש בני דודים, שהוא פוגש את קבוצת השווים לו מ... דוברי אותה שפה, יש בכל מיני מקומות בארץ קבוצות של עולים ממדינות שונות, של שורדי שואה ממדינות שונות, וגם בגיל השלישי בהחלט יש מקום וערך להתנדבות. במקום מגוריי למשל יש דבר שנקרא סבתא גן, מגיעות נשים בגיל השלישי לגן ונותנות תשומת לב אישית לילדים שזה מועיל להם. היה אחד מילדיי שפיתח קשרים מאוד אישיים סבתא גן, הייתה סורגת לו כיפות, וזה משהו שנותן הרבה מאוד. לשני הצדדים. פה אני מראה לכם סרטון קצר שצולם בהסכמה והמצולמת אישרה להראות אותו ללא פרטים מזהים. זה לא משנה מה שומעים, זה בעיקר משנה מה רואים. אנחנו רואים פה בעצם אישה מבוגרת מעל גיל 85, שיש לה אינטראקציה שהיא משמעותית מבחינתה עם כלב. הכלב הוא כלב טיפולי שהמשפחה הביאה אותו בגלל צרכים של אחד הילדים, ולהפתעתם הוא פיתח קשר מאוד מיוחד דווקא עם הסבתא. וזאת אישה שיש לה רקע ויש לה כל מיני אתגרים בחייה, והיא התחילה ליזום, להגיע לבית המשפחה כדי לפגוש את הכלב. הנכדים לא נעלבים, אבל מסתבר שגם בגיל השלישי אפשר למצוא כל מיני דרכים, גם לאנשים שכבר יש להם אתגרים שונים וקשיים שונים, לחבר אותם בחזרה לדברים שהם מאוד פיזיים, לאינטראקציות שהן לא מאיימות, שהן מאוד מתגמלות. הנושא שצוין כפרמטר משמעותי בהזדקנות מוצלחת, שוב אצל האנשים עצמם שרואיינו, דיברו על חשיבה חיובית וגישה אופטימית, זה היה במקום שני. ופה אני כמטפלת מכניסה את השאלה שתמיד עומדת uh, אצלנו בקשר לאמירת uh, אמת מול מתן תקווה, שנושא מאוד מאוד מדובר במחקר uh, שעוסק בחולים סופניים, אנחנו כאנשי מקצוע צריכים למצוא את הדרך להציב את המראה מול המצב כמו שהוא, בלי לגרום למשפחה ולמטופל לחשוב שנגמרו החיים, ויש עוד הרבה מה להרחיב פה אבל הזמן קצר, אבל בנקודות זה להתמקד במה שהבן אדם מסוגל ולא בהיעדר. סבתי, שתראו אותה בהמשך, כשהבינה שהיא לא יכולה לעשות עוד הרבה דברים, היא אמרה, אבל אני יכולה לשיר. ומאז השירה הייתה הגורם המחבר בינה לבין הרבה אנשים שבאו לבקר אותה. התמקדות בהווה ולא אה, בעבר וביכולות שעבדו, אלא ביכולות שקיימות. ואנחנו כאנשי מקצוע צריכים להציג את הדברים האלה למטופל ולמשפחה, שחלק מהאפשרויות נראה אותם מיד. אז קודם כל כמובן אי אפשר להתעלם מהנושא של בריאות, תוכנית טיפול שקשורה לבריאות, וזאת סבתי זיכרונה לברכה שמחזיקה בידיה את הבת שלי שכיום היא בת כמעט 16, והסיפור של סבתי הוא שהיא אובחנה כחולה באלצהיימר, אבחנה שהסתברה לאחר זמן מה כאבחנה שגויה, לאחר התהליך שפרופ' ורטמן דיבר עליו, לא היה לה אלצהיימר, היה לה גידול בראש, והיא נותחה וקיבלה בחזרה יכולות רבות שכבר עבדו לה והרוויחה עוד חמש שנים בטוב עם המשפחה, ראתה נינים חדשים, פיתחה אינטראקציות חברתיות חדשות עד שבסופו של דבר הגידול חזר ואחר כך אחרי הידרדרות מסוימת היא נפטרה. והתהליך הזה, התהליך של ניהול המקרה הרפואי, הוא מאוד מאוד חשוב כדי לאפשר את שאר האינטראקציות שדיברנו עליהן קודם אז קודם כל הנושא של אבחון ואיזון ומחלות נלוות שפרופסור ורטמן כבר דיבר עליו ובעיקר אני רוצה לשים פה את הדגש על שלושה מצבים שהרבה פעמים נסתרים שהם דיכאון, הפרעות שינה ודום נשימה בשינה וכל מיני מחלות שאנחנו לא יודעים על קיומם שמשפיעים מאוד מאוד על מצב המוח של האדם. הרבה פעמים משפחות מתייאשות כי לא מצליחים לקבוע בדיקות כי זה לנסוע לעיר אחרת ופה הסיוע שלנו ב... הליך הבירוקרטי של קביעת התורים יכול להיות מאוד משמעותי. ואחרי שכבר יש הבחנה ויש המלצות רפואיות, אז מעקב לצורך וידו של יישום ההמלצות, של ניהול הטיפול התרופתי, מעקב שנותן למשפחה בעצם אפשרות להבין שיש מישהו שרואה אותם ושם לב למה שקורה איתם הוא מאוד חשוב, והדרכה של המשפחה בקשר לדברים שאפשר לעשות עם האדם בכל מיני מצבים. Um, על תעסוקה ידברו אחריי, אבל uh, תעסוקה גם בגיל השלישי וגם במצב של ירידה קוגניטיבית היא גורם מאוד משמר ומסייע בשיקום ונותן תחושת ערך לאדם. בנייה של uh, תעסוקה בשעות הפנאי, גם אם זה שונה ממה שהאדם היה רגיל, ופנאי יכול להיות שיעור תורה, ופנאי יכול להיות הליכה למועדון. ובעצם אנחנו צריכים להדריך את המשפחה להתנהל נכון עם האדם. נכון זה לא שיש נכון ולא נכון, אלא נכון מבחינת מה יועיל להם ומה פחות יועיל להם. ואני ארחיב על זה ממש עוד רגע. גם בזמן הבירור הרפואי, גם במהלך ההבחנה וגם במהלך ירידה במצב שאין לה איזשהו טיפול משמעותי. ואני חייבת להדגיש פה את הנושא של הנחיות מקדימות שאני אפרט עליהן טיפה עוד מעט. גם בגיל השלישי קיים שיקום. מעבר לשיקום אחרי שברים ודברים כאלה שרובנו מכירים, אני רוצה לשים פה שתי נקודות להדגיש. מגיע למטופלים, אנשים בגיל השלישי, שיקום לאחר מה שנקרא deconditioning, שזה ירידה במצב גם ללא הבחנה רפואית. זה דבר שניתן להשיג אותו בתשלום, וזה דבר שיכול להחזיר אדם, אם לא למצבו הקודם, אז קרוב למצבו הקודם. וזה דבר שהרבה פעמים גם מטפלים במחלקות אקוטיות וגם משפחות לא יודעים. מחקרים רבים מראים לנו שאחרי אירוע מוחי, גם שנתיים ושלוש אחרי אירוע מוחי, טיפול של קלינאי תקשורת לשיקום הדיבור יכול לתת תוצאות נהדרות, וגם קבוצות, טיפול קבוצתי עם אנשים עם מאפיינים דומים של פגיעה בדיבור, יכול לתת תוצאות נהדרות גם כשהבן אדם כבר לא בשלב האקוטי. כשאנחנו מדברים על שיקום, אנחנו מדברים גם על שיקום נוירו-קוגניטיבי, שבעצם מתמקד בשני מימדים, מימד אחד של חיזוק יכולות קיימות, שיש אצל המטופל והוא צריך קצת לחזק אותם, ומימד שני של פיצוי על חוסרים, שלא ניתן להשלים אותם, אבל פיצוי בעזרת יכולות אחרות שקיימות אצלו, ורק צריך ללמד אותו איך להשתמש בהם. וכל זה נושא כמובן להרחבה הרבה, הרבה יותר משמעותית, אבל... שיהיה לנו בראש שהדברים האלה קיימים ואפשריים. התאמת הסביבה מיד, מיצוי זכויות לאנשים מעל גיל מסוים, מגיעות כל מיני זכויות שמרבית המטופלים שאני פוגשת במחלקת אשפוז אקוטי שאני נמצאת בה, לא מודעים להם. הדבר הזה ניתן להשיג דרך עובדת סוציאלית במחלקת האשפוז האקוטי, דרך עובדת סוציאלית ברווחה בקהילה, זה יכול להיות קשור לתקציבים, זה יכול להיות קשור לתמיכות אחרות גם למשפחה, וזה משהו שאנחנו כמטפלים צריכים לשים לב אליו, ואנחנו כבני משפחה צריכים לדעת לחפש אותו. וכאן אני רוצה רגע לדבר על נושא של דליריום, הנושא של אנשים שמפתחים איזשהו בלבול וחוסר אוריינטציה במצבים אקוטיים ולא דווקא באשפוז. אותם פרוטוקולים של מניעת דליריום שמיושמים בבתי חולים בחוץ לארץ ומתחילים להיכנס גם בארץ, הם אותם דברים שאנחנו צריכים לעשות עם קרובי המשפחה שלנו במהלך האבחון וגם אחרי האבחון, וכל הדברים האלה אינם התערבותיים, אין בהם סיכון, והם יכולים לעשות רק תועלת ולא נזק. ואנחנו מדברים על להזכיר לבן אדם כל הזמן איפה הוא נמצא, אנחנו מדברים על כמה שיותר לזוז ולהפריד את האדם ממיטתו, מה שנקרא. אנחנו מדברים על טיפול בכאב גם אם האדם לא מתלונן, על תזונה ועל שתייה שהרבה פעמים בגיל השלישי ירודות, אנחנו מדברים על שמיעה וראייה שמנתקות את האדם, העדר שמיעה וראייה, מנתקים את האדם מעולמו ואז הגירויים החברתיים בעצם לא מגיעים אליו, אנחנו מדברים מהצד השני על לא להגזים בגירויים סנסוריים, אם הסבתא לא רוצה לבוא לחתונה, אולי היא יודעת על מה היא מדברת, אולי זה לא הדבר הנכון לה, ואנחנו מדברים על אנשים מוכרים, על מגע ועל מוזיקה שבהמשך ידברו אחריי. אני יכולה לשתף אתכם שהרבה פעמים במשמרות לילה הייתי שר על המטופלים שלי אה, בעשר שפות, זה היה מאוד מרגיע אותם, הם היו מפסיקים להרביץ, הם היו מפסיקים ב להוציא צנרת, זה לא עובד במאה אחוז, אבל זה בהחלט בהחלט הועיל. אז זה היה מהצד הרפואי, שלא צריך להיות אנשי מקצוע כדי ליישם חלק ניכר מההמלצות האלה. הצד השני הוא בעצם הצד האקולוגי הסביבתי, סביבתו של האדם. ופה יש לנו את הצד של התאמת הסביבה מבחינה פיזית, נושא של מניעת נפילות, אני מניחה שרוב הנוכחים כבר בקיאים בו, ואני רק אדגיש את תשומת לב לנושא של בישול ונהיגה. אין סיבה למנוע מאדם לבשל, להמשיך לבשל, אבל צריך שהוא לא ישכח את הגז פתוח, אז אולי להחליף קיריים. לעומת זאת, נהיגה, אם הוא לא בטיחותי לסביבה, זה נושא ששובר הרבה לבבות, אבל... גם כבני משפחה וגם כאנשי מקצוע חייבים לשים לב לזה. ונושאים של ראייה ושמיעה שכבר אמרנו אבל להדגיש אותם לא יזיק, כל אלה כלולים בהתאמה פיזית של הסביבה ליכולותיו של האדם. התאמה נוספת של הסביבה כרוכה בנושא של ניהול זמן ופנאי. ופה המלצה חד משמעית היא שיהיה אדם אחד שהוא מנהל מתוך המשפחה והסביבה, ולא שכל בני המשפחה מנהלים וחוסר התיאום ביניהם פוגע גם בטיפול מבחינת המטפלים וגם בתוך המשפחה. יש הרבה פעילויות קבוצתיות, חלקם גם רבות מהן מוצעות בסניפים של מלבב, שיכולות מאוד לסייע בניהול זמן גם של המטופל וגם של המשפחה שנמצאת איתו. אנחנו יודעים שפעילות גופנית משפיעה פיזית, זה ניתן למדידה, פעילות גופנית נמצאה במחקרים כמגדילה את הנפח של ההיפוקמפוס, משפרת זיכרון מרחבי, מונעת נפילות, וגם כאן זה יכול להיות בבית או במועדון כושר או במועדון גיל הזהב, שגם שם עושים דברים כאלה, יש גם קבוצות בקופת חולים לגיל השלישי, יש הרבה אפשרויות. וזה לא בא במקום פעילות אינטלקטואלית שנע מתשבצים ועד לימוד תורה ועד פורומים שונים של תחומי עניין שונים ועד קורסים באוניברסיטה הפתוחה והעיצה מאוד גדול. ועם זאת, צריך להוסיף לזה מטלות שנותנות תחושת ערך לאדם. לא רק שהסביבה נותנת לו, אלא שגם הוא נותן לסביבה. אנחנו צריכים לשים דגש על איזון בין תעסוקה לפנאי, תחביבים ישנים וחדשים. אפשר לפתח תחביבים חדשים, זה לא מילה גסה בגיל השלישי. מה הוא חייב לעשות ומה הוא לא חייב, כי יש אנשים שלא מתאים להם כל היום פעילות, אבל מצד שני לשבת ולא לעשות כלום זה גורם מנוון. את הנושא של הפיזי והנפשי, מה אני עושה לבד, מה אני עושה ביחד, ולנסות לפחות, מה שנקרא, לפזר את הסלף בזמן. זאת אומרת שיהיה איזון בין מטלות פיזיות למטלות קוגניטיביות, בין מטלות שנותנות תחושת ערך למטלות שחייבים לעשות שהן טכניות. וחייבים להתייחס גם לנושא של קבלת החלטות. ראינו שהנושא של מוות טוב כן עלה. במה שאנשים ציינו כהזדקנות מוצלחת, זה משהו שהרבה חושבים עליו, גם אנחנו כבני משפחה, גם אנחנו כמטפלים וגם אנשים בגיל השלישי עצמם. ופה יש שני דברים שאנחנו כגורמים מטפלים יכולים לעשות חסד עם משפחות ועם אנשים ולתת להם חזרה את השליטה על החיים שלהם בזה שהם יכולים לקבוע במידה מסוימת עד כמה ומה יעשו איתם בסוף חייהם, בין אם הוא יגיע באופן בלתי צפוי ובין אם הוא כבר צפוי. הדבר הראשון זה אפוטרופוס לענייני גוף הממון בהסכמה, אדם יכול להחליט מי הוא רוצה שייקח את האחריות במידה ואותו אדם לא יהיה מסוגל כבר, וזה משהו שאנחנו כמטפלים רואים שמאוד מרגיע מטופלים, שהם יודעים שכשהם לא היו מסוגלים יש מישהו שהם סומכים עליו. הדבר השני זה הנחיות מקדימות, מה אני רוצה ולא רוצה שיעשו בגופי בזמן שאין לי יכולת להסביר. בעיקר אנחנו מדברים פה על פרוצדורות חודרניות, כמו החייאה, כמו אינטובציה, כמו הנשמה. גם כאן יש הרבה שלווה בידיעה שיש לאדם יכולת להחליט על סוף חייו, ולא מה שנקרא לשכב חודשים ארוכים בבית חולים במצב שהוא סבל למטופל ולמשפחה. אדם יכול גם להחליט שהוא רוצה שיעשו את כל ההתערבויות, אבל אז שוב זו ההחלטה שלו, וזה חלק ממה שנקרא מוות טוב. לקבל החלטות גם בנוגע למצב שבו אני לא אהיה מסוגל לקבל החלטות. אני רוצה להדגיש פה את הנושא של בדידות, שהוא נושא שהיה בדגש עולמי גם לפני הקורונה ובזמן הקורונה עוד יותר. כשאנחנו מדברים על בדידות אנחנו לא מדברים על בידוד חברתי. זאת אומרת, בדידות זה תחושה פנימית של האדם, בעוד בידוד חברתי זה מספר הקשרים החברתיים שלו אובייקטיבית. גם אדם שיש לו המון חברים יכול להיות בודד. ואנחנו יודעים שבדידות היא גורם סיכון מאוד משמעותי, מוכח סטטיסטית, לעלייה בתחלואה ובתמותה של האנשים שמרגישים בודדים. ואנחנו גם יודעים שיש התערבויות שהוכחו כמשפרות את מצב האנשים הבודדים. אנשים דיווחו שהיה שיפור בתחושת הבדידות שלהם, ואלו דווקא התערבויות לא תרופתיות, כמו צחוק, יוגה צחוק, כמו גננות, טיפול בצמחים, קבוצות עניין בתחומי עניין של האנשים, טיפול נרטיבי, המשותף לכל אלו שהן התערבויות כמעט נטולות סיכון, זאת אומרת לא צריך פה בירוקרטיה ולא צריך פה שינוי תרופתי. וזה משהו שאני כן הייתי מאוד שמחה אם הוא היה נכנס לקונספט הטיפולי פה בארץ. בדידות היא דבר מדיד, יש סולם שתורגם ל-40 שפות שנמצא בשימוש בכל העולם, וזה משהו שאנחנו כבני משפחה וכאנשי מקצוע יכולים גם לקחת לארגז הכלים שלנו לדעתי. ועם כל זה, אני שוב מבקשת לומר שאנשים בגיל השלישי, יש להם הרבה מה לתת לנו, גם כבני משפחה וגם כמטפלים. אני כנכדה הרווחתי הרבה מלראות את סבתא שלי מטפלת באימא שלה, כבת הרווחתי הרבה מלהיות שותפה בטיפול בסבתא שלי, וככלה הילדים שלי מרוויחים הרבה מלגדול עם סבתא שלהם בבית, עם כל האתגרים. ואמרו את זה כבר חכמינו, זכרונם לברכה, לומד מן הזקנים למה הוא דומה לאוכל ענבים בשלות ושותה יין ישן. לא תמיד אתה רוצה לאכול ולשתות את הדברים האלה, אבל כשהם שם, יש לך גם איזשהו רווח ואיזשהו איכות שאתה מקבל מהאינטראקציה הזאת, ואני חושבת שגם כמטפלים וגם כבני משפחה, זה דבר שצריך לשבת אצלנו באחורי התודעה כל הזמן. תודה רבה. תודה רבה, תמר. חשוב שנאמר שגם בגיל השלישי, מניעה וטיפול בירידה קוגנטיבית אפשריים, בין אם בהיבט של שיפור מצב קוגנטיבי ובין אם בהיבט של שיפור איכות חיים של האדם ומשפחתו.